העביר לי על המסגן הצבאי פתק שחקירת השבק עולה שהמניע היה לאומני. זה כמובן לא מפתיע, אבל רציתי שתדעו את זה. חשוב שתדעו באופן רשמי. בדקו את זה בצורה יסודית, אף על פי שזה נראה היה כמובן מאליו, ובמובן מאליו מסתבר שהוא גם אמיתי. אז זה מחזק את הרצון שלכם ורצון שלי, שלנו, להנציח אותה שם, במקום הזה, במקום. אני קודם כל רוצה לנצל את ההזדמנות והנסיבות הטרגיות האלו ולקרוא לפרקליט צבאי ראשי שרון אופק לבקש להנחות את התביעה הצבאית לבקש גזר דין מוות. גם היום בנסיבות מיוחדות ניתן לגזור גזר דין מוות. חיית אדם הזה פשוט אין לו זכות לדרוך על אדמה. וחבל שאנחנו בתחום החקיקה לא עשינו מה שהיו צריכים לעשות, וחבל שכל אלו שהיום תומכים בעונש מוות לא עשו את זה קודם. לא צריך לחכות לעוד אסון, צריך ליזום ולהוביל ולא להגיב. ואני קודם כל, כמו שאמרתי, מקווה שהפרקליטות הצבאית תעשה מה שמוטל, שהשופטים צבאיים יעשו מה שחייבים לעשות, וגם מחוקקים יעשו מה שצריך לעשות, עדיף מאוחר מאשר אף פעם, וכל השאר בנסיבות אחרות.